לסגור עסקאות אחת אחת. לפני שנכנסנו לדיגיטל, לקן אולסן, והוא שאל אותי, מה החברה הזאת עושה? מה הם עושים פה? מחשבים. מה אתה רוצה ממני? שיקנו את המגרש בצד השני של הכביש מאינטל. 100%. ואז הוא היה, הוא פשוט מחר. מחר לקן אולסן מגרש במקום. כמו שהוא מחר לפיש פיג בגן החיות. ומדהים, הוא היה אדם סופר תכליתי, היה לו לוח קטן בחדר, הייתי כותב עליו עם גיר כתום, וכל חודש היינו כותבים כמה חברות הבאנו לעיר. הבניין הזה, אתה הכרת עליו בתקופו של טדי קולר? כן, הבניין... אתה לא רוצה לראות איזה ג'יי בי סטודיו, אבל סתם היה מעניין, כי זה היה בעצם חורבה כזאת בזמן שטדי קולר היה ראש העיר, לא? וזהו, אז טדי ביקש ממני רק שני דברים כשאמרתי לו שאני לא הולך לעבור עם ראש העיר הבא שהגיע אז. אחד, שאני אשאר בירושלים, ושתיים, שאני אקרא לה קרן שם בירושלים, ואכן כן. ומאז JVP, קרן הראשונה של 20 מיליון, אחרי זה כמה שנים, 75, 160, 400, ככה זה גדל. היינו מעורבים בהקמה של... די הרבה חברות, אנחנו מאוד אוהבים להקים חברות מאפס, יחד עם יזמים, והקמנו קצת יותר מ-70, וחלק הצליחו, חלק לא, חלק אנחנו עובדים עליהם. יש חברה שאתה יכול להגיד שאתה גאה עליה במיוחד, או שכולם היו בניי, כולם שיהיו תינוקות שלי? מה שהיה יפה, היו שתי חברות מאוד מעניינות בתחילת הדרך, ועכשיו בשנים האחרונות. בתחילת הדרך, ההשקעה הראשונה שלי הייתה חברה בשם נטרו, שהייתה חברת ויירלס, שהקמנו מאפס עם 666,000 דולר, והיה אז הרבה כסף. ומה שהיה נחמד זה שהיו משקיעים אמריקאים, אבל כל השוק שלה היה באירופה. אז אף אחד לא רצה לנסוע לאירופה, אני שולחים. אני בתור הבורד ממבר הצעיר, הייתי נוסע. החברה הזאת בסופו של דבר, היא בעצם הייתה האקזיט הכי גדול של הלמ"ס. היא הגיעה לערך של איזה 5.5 מיליארד. זה היה אומנם בתקופה אחרת, ששם היו דברים מנופחים. אבל זה וחומטיס. חומטיס, הסיבה שאני כל כך גאה בזה, כי זה יזמים שעשינו אותם חברה פעם שנייה, מההתחלה. והם המציאו, עשו אז דבר מדהים, לא משנה שאחר כך לוסי דרסה את זה וזה פותיר קצת טעם רב יותר, אבל אני מאוד גאה בזה. ובשנים האחרונות, הדברים שאני הכי גאה בהם זה ההשתנות של ההייטק הישראלי או של ההייטק בכלל, וזה שהקמנו כמה דברים בנושא התוכן, שמבחינתי זה מדהים. אז עוד מעט אנחנו נשאר לך קצת על ההייטק הישראלי באופן כללי. ספר קצת על JVP, איפה JVP ב-20 שנים הבאות? עכשיו אתם בני 18 שנה, נכון? 17, 18, מ-1993, כבר בני 18 שנים. וואלה, השנה, כן, נכון, וואלה, 18, זה מספר חשוב ביהדות. אני חושב שהדבר המרכזי שמאפיין אותנו ב-JVP זה התשוקה לבנות חברות מאפס יחד עם יזמים טובים. אנחנו מאוד מאוד נהנים מזה, ואני חושב שזה מה שמריץ אותנו. כל פעם החדווה של היצירה כשיש חברה חדשה מצד אחד. ומצד שני, לטוב ולרע, אנחנו נהפכנו לקרן שסביב השולחן היא קצת דומיננטית, כי היא נמצאת בצורה די משמעותית. בדרך כלל יש לנו אחוזים מאוד גבוהים בחברות. זה גם בעיה שיש משבר, כי רוב המשקל נמצא לך על הכתפיים. אבל אז אחד מהדברים שפיתחנו בנוסף ב-JVP זה לא רק להשקיע בתחילת הדרך, אלא גם להשקיע בשלבים המאוחרים של החברה. בעצם מה שגילינו עם השנים זה שאת ההחזרים הגדולים ביותר למשקיעים שלנו אנחנו לא עושים בחברות טובות, אלא אנחנו עושים בחברות שנהפכות למצוינות. אז אם כבר חברה הגיעה להרבה מאוד עשרות מיליוני דולרים של מחירות, הרבה מאוד פעמים התרבות היא לנסות למכור, ולפעמים צריך למכור כי אין לחברה עתיד עצמאי בהכרח,
אבל אתה יודע, אתה לוקח אנשים כמו אייל, או, אנשים, או יזמים שיש להם גם אגו מספיק גדול, אבל גם מסוגלים לקחת את הדבר הצר שבו הם פרצו אל השוק ולהרחיב אותו, אז אני חושב שמי שמצליח באמת לעזור, היזם כשהוא יושב איתך, אז הוא צריך לשמוע שזה בסדר לא למכור במחיר מסוים. יופי, אז נגיע גם לזה, אבל נחזור ל-JVP. תשימו לב, הוא פוליטיקאי, אני שואל אותו משהו, הוא עונה מה שמתחשב לו. אז JVP גם קרנות של Early Stage וגם קרנות משלימות של Later Stage. אוקיי, אחד העיתוני כתב שאתם גייסים ל-Late Stage, זה אחרי נכון? אתם גייסים קרן? גייסנו, כן, גייסנו, עשינו סגירה של Late Stage, קרן יחסית מצומצמת לגבי מספר חברות מאוד ספציפיות. חברות ישראליות אלו הן יהיו? כן. זה עבוד של השקעה בחברה? תראים, ההשקעה הראשונה הייתה משהו כמו 23 מיליון דולר. יחד עם הקרנות האחרות שלנו, זה הייתה הזדמנות גם לקרנות האחרות, זה היה סך הכל 42 מיליון. אז המפתח חברה הנחמדה, שמאוד התפתחת מבחינת הפעולות שלנו. יופי, אז עשית יופי של דברים בתחום ההייטק, בתחום ירושלים, בתחום הקרן והון סיכון. והנה לפני מספר שבועות זרקת הודעה לחלל הציבוריות הישראלית. אתה לא שכנע, אבל פה בבא שלך הקראנו בשקט את נאום ההכרזה שלך. לפחות ככה הוא מוכתב באינטרנט, יראה מרגלית מכריז על מועמדותו ליושב ראש מפלגת העבודה. ולפני שאני אשאל אותך על עקרונות וכולי, אני פשוט מתענה, מה עלה בראשך? אתה יודע, אני אשאל עליך, מה קורה אנשים עליי, מתעוררים, לא, אבל אני אגיד אולי עוד שני דברים שטיפה יביאו את זה בתוך קונטקסט. מ-2002 בעצם אני פעיל בשני מובנים נוספים בתוך ירושלים, כולם יודעים שאני ככה ירושלים, אני גאה. אחד זה ברמה החברתית והחינוכית. כל הנושא של חינוך ציבורי בשכונות קשות זה משהו שאני מתעסק איתו כבר 9 שנים ואנחנו, כמו שיש אנשים שמתמחים ומצטיינים, אנחנו מתמחים במתקשים, מבתים קשים וכבר שנה תשיעית ברציפות אנחנו מביאים אותם יחד עם עיריית ירושלים ממשרד הממוצעים שבערך 80-82 וזה ניצחון מאוד גדול בשבילי, אתמול הייתי עוד פעם עם קבוצה של אתיופים בשיקומי התרבויות ואחר כך בגונן ועוד פעם גמרו שנה חבר'ה שלא ניגשו לבחינה בתחילת השנה ועוד פעם גמרו את השנה בצורה מדהימה והשכונות האלה אנחנו מלאות גם בפעילות קהילתית אחרי הצהריים וכו' ואני מאוד מתרגש כל פעם שאני רואה את זה מחדש איך שחבר'ה שכאילו לא נמצאים כחלק מהעשייה היצירתית שמדינת ישראל נכנסים ונכנסים בגדול. אבל בשביל זה לא צריך להיות פוליטיקה. נכון, רגע, אבל תכף נעשה את ההקשר. ודבר שני, בירושלים, ב-2002 תקציב התרבות היה 4 מיליון שקל, שבתל אביב הוא היה 160 מיליון. והרבה מאוד מהצעירים הירושלמים פשוט קמו ועזבו. אשתי, דבי, אני ובנותיי החלטנו להקים חממה לאמנויות הבמה, זה נקרא המעבדה. ובעצם בתחנת הרכבת הישנה הקמנו את המעוז היצירתי של הצעירים בירושלים, לתיאטרון, למוזיקה וכו'. וביחד אנחנו היום יושבים באותו מתחם כל הפעילויות האלה. אז זה יזמים חברתיים, יש לנו 120 חבר'ה שהם שנת שירות, בני 18 שמתנדבים מכל הארץ שחיים בירושלים. יזמים אומנותיים. מיזמים עסקיים, וביחד אנחנו מרגישים שלאט לאט אנחנו עוזרים לאיזושהי מהפכה בעיר. עכשיו את המהפכה הזאת אנחנו רוצים להביא למדינה. לא, אבל תראה, אני לא יודע בדיוק מאיפה נולדה הסריטה הזאת, אבל היא נולדה מגיל מאוד צעיר. התחושה שבעצם אתה צריך להכין את עצמך לפעילות ציבורית ולסוג כזה או אחר של ההנהגה. אולי זה היה אתה יודע, בקיבוץ, כשהיינו הולכים לישון בלילה, אז היו מגיעים השומרים, וחלק מהילדים היו בוכים, כי הם היו רוצים פשוט את ההורים שלהם. באותם רגעים, אני זוכר, בחלון שם שבנו את החדר אוכל בנעם, אתה צריך להחליט, או שאתה קורבן, או שאתה עוזר לילדים האחרים. אני חושב ששם זה נולד, לא יודע, מישהו עשה לי איזה, השכיב אותי על הספה, זה...